יש כזה פרש בפרטו, חקאי שינוב, שם ברושה, חקאי שינוב, רושה זה רע ושיין. רע בעצמו אין לו קיום. שקר, שקר אין לרגליים. השיין, זה שייך קצת לקדושה, כי השיין רע מודע לגמלובס. אז אם מוצאים את השיין מרושה, נשאר רע. ורע נופל. אם אתה מוציא את השיין, הקה ישינו, אבל תוציא את השיין, ונשאר רק רע, מאוד ייפול ממלך.